Hackspoor. Nie vergessen, die ernste Versammlung des Weltjudentums nach 2000 Jahren. Wie ging das denn? Vor einer Minute wollten sie ihn doch noch umbringen. Das ist nochmal die orthodoxe. Before you left, נפגענו גם בחום, שום מזג אוויר לא ירתיע אותנו, אנחנו עכשיו בכניסה אל הקיץ וזה לא מעניין אותנו אם חם, קר, גשום או לא. המדינה חשובה יותר, ואם המחאה כנראה שכחו מה זה, כי היום שדרות את הצומת הולכת ומתמלאת ויותר ויותר דגלי ישראל עם מגן דוד של קמיניץ בלי שום בושה ככה פשוט לבעוט באחוריים של אנשים שבלי לחשוב פעמיים קמים, מתגייסים והולכים לצבא לכל תפקיד שהוא. סליחה, יש לפני שאתה בא בשופטת בלי שהתחלת דרך שונה ממך. המחאה תמשיך, המחאה הזאת רחבה יותר, היא בראש ובראשונה לשמור על ישראל דמוקרטיה. אבל לדמוקרטיה יש הרבה מאוד משמעויות, ואם זה שוויון בתקציב, ואם זה שוויון בנטל, ואם זה התייחסות לכלל אזרחי המדינה ולא רק למי שהצביע לנאשם. הדמוקרטיה הזו אינה עריצות הרוב, והנה הצעדה מגיעה אלינו. נריק את הפרקסים שלנו ונראה את האור ונילחם בחושך. וידינו אור באש, כל אחד הוא אור קטן וכולם הוא אור איתן.
לגרש. אני שוב רוצה להזכיר לכם אשר מאפשרת מסע שורשים למרוקו על חשבוננו, לשרת התחבורה ומיטב סריסי